כאן הפעם. לורל מרהרדי, ערב טוב. אתה רזה מדי. זה הסרט שנראה הערב, והוא הוקרן לראשונה ב-21 באפריל 1928. הסרט בוים על ידי הבימאי שחקן אדגר קנדי, שכבר ביים סרטים של הצמד וגם מופיע לצידם בחלק מן הסרטים. המפיק בפועל של הסרט הזה הוא לאו מקרי. שלא כברבים מהסרטים של לורל והרדי, בסרט הזה לאו דווקא הנשים הם מקור הצרות. יש בסרט אישה אחת, בעלת אכסניה, אבל היא לא גורמת בעיות. הפעם הם זוג נגנים לא יוצלחים בתזמורת כלי נשיפה. בסרט הזה ניצלו קנדי ומקרי כמעט כל סיטואציה קומית אפשרית בתזמורת. הסרט נפתח בקונצרט פרידה של המנצח אוטו לדרר, קונצרט שהקהל דורש אותו ממנו כבר שנים. Thank you.
Thank you.
Thank you.
רזה מדי, והסצנה הזאת, סצנת הקטטה בסוף הסרט, היא אחת הסצנות הקלאסיות בסרטי לורל והרדי. אדגר קנדי הפך את האלימות כאן ממש לריקוד מיוחד במינו. עוד בדיחה מבריקה, אחת מהבדיחות המבריקות בסרט הזה, היא הבדיחה של שאלת השוטר את השניים, אם יש להם רישיון והתשובה, אבל אין לנו בכלל כלב. זהו אחד הסרטים הבולטים שבהם לורל והרדי אלימים זה כלפי זה. הם סוחפים את כל הסובבים אותם למערבולת האלימות. בסוף, כפי שראיתם, רק הם מצליחים לצאת מהעניין בצורה מכובדת. למרות שבסרט הזה השניים מגלמים נגנים לא יוצלחים, הרי שבמציאות הם היו דווקא מוכשרים בתחום המוסיקלי, ואת הכישרון הזה הם הפגינו בתקופה המדברת בכמה מסרטיהם. עוד נקודה מעניינת ובולטת בסרט הזה, הילדים, כמו בסרטים אחרים של הצמד, הם מרושעים ומאוד לא נחמדים. בכלל, הל רוץ' היה זה שאמר על לורל והרדי, שסטן לורל ואוליבר הרדי הם בעצם הילדים הנצחיים שבאנו, או פשוט הילדים שלא רצו להתבגר. זהו, עד כאן להפעם. אתר הזה מדי. להתראות.